עשיתי את הצעד הזה כי כבר לא הייתה ברירה. היינו במחנה פליטים בלטה שם. היינו מוקפים ממזבלות, בלתי אפשרי היה כבר להריח, וכל יום היה שם סיוט. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו, מישהו מוכר עומד ומסתכל. מה שהשתנה זה המקום, הצורה, החומר, המבנה, הסחורה שמאוחסנת נכון הרבה יותר. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו, דברים קורים תמיד בזמן נכון. זה היחס שלנו והאהבה שלנו ללקוחות והרצון שלנו לתת להם את הטוב ביותר, את המקצועי ביותר, הנכון ביותר ובמחיר הטוב ביותר. בסופו של דבר הכל לטובת הלקוח, הכל שיפור השירות, המהירות של השירות, איכות השירות והטוב של הלקוח, שיקבל את המקסימום ממה שאנחנו יכולים לתת. קטע של רחוב קוראה מתחתיו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קוראים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בנהמון, את עיניי תראי ומה גם יקריבי, ניסים קוראים הכל עוד אפשרי. בבוקר מה שאני רואה מהחלון זה לקוחות מרוצים, עובדים מרוצים, כיף לא נורמלי. אנשים באים ויוצאים במהירות וזה הכיף, זה מה שאני רואה מהחלון. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו, דברים קוראים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בנהרמון. תראי, אנחנו כבר מלפני 20 שנה כשפתחנו את שער, היה רק חול וחול, סככות, ברזנטים, לא היה לנו אפילו איפה לעשות את הצרכים שלנו. הכל היה ממש שומם. צינור אחד, מופה אחת, משרדים מלאים עובש, קליינטים שהיו חולים משבוע לשבוע. לא ידענו מה לעשות. אספנו אגורה לאגורה, שקל לשקל, לירה ללירה, ועם כל הצ'קים החוזרים חיפשנו מקום לקנות דירה חדשה לשער. והנה זיכנו הקדוש ברוך הוא להגיע אל המבנה החדש, והיום אנחנו עומדים פה גאים מול כל החבורה. תן לשים את הראש על מופה, תן לצינורות לזרום, על כל צעד, על כל שער, תן את הכבוד לשער. מתחרים ישנם בשפע, ספקים פה לא חסר, אך אצלנו זה בטבע, אנו מקצוענים יותר. יש קיסריה, פר שמריהו, יש גם דניה וסביון, רק בשבילכם לפה עבר. כי אתם שווים מיליון, תן לשים את
המשאבות והברזים שהחבר'ה נהנים פה שעוד העיר תמיד חרים אבל גם זאת צריך לדעת אצלנו חוק בל יעבור אם לשאל צ'ק נתת בבקשה שלא יחזור תן לשים את הראש הגופה תן לצינור